Performance Indicators שנעשה על Power BI. ה-KPI הזה בודק חוזקות של חנויות באוסטרליה וניו זילנד של חברה ספציפית. פה ישנה מפה עם ה-overall health או ה-overall חוזקות. כאן בדשבורד הזה יש את זה לפי חודשים. אפשר לראות את החוזקות שנעשו לפי חודשים. פה ישנה טבלה שמראה מתי למעשה נעשו הסקרים לפי החנויות. ופה יש את סך הכל הכללי שמוצג בדיאגרמות האלה, כאשר מי שצופה בדשבורד הזה יכול לבקש לראות, נגיד, רק את החנות שקוראים לה טסט 1, ולהשוות בין האוברול, ולראות מאיפה האוברול הגיע ואיפה הנקודות חולשה. למשל, זה בונוס פוקוס אריה. אתם רואים פה כמעט אין שום אינפורמציה, ואם אני מכבה את זה, שזה למעשה מדליק את הכל, אני עדיין רואה שהפקטור הזה משפיע בצורה שלילית על הפרפורמנס.